מה, לשלום? זה חננל, ויש בצומת אריאל פיגוע, יש ירי פה בצומת, אני עומד ליד, אני לא רואה בדיוק מה מתרחש, כי אני לא ממש קרוב לזירה, אבל אני שומע ירי, אני רואה חיילים שרצים. אוקיי, אני איתך על הקו. יש עדיין ירי במורה. אתה מספיק רחוק כדי שלא יקרה לך כלום? כן, כן, אני בסדר. שוכב על הרצפה, יש פצוע אנוש, חוץ ממנו. אחי, יש עוד פצועים חוץ ממנו? איפה המחבל? המחבל גרף. יש שם עוד פצועים? לא, אין חבל. זהו, הנתן הגיע.